נו, משחק שאין בו קפיצות. הנה, תראו, אני לוחץ בקפיצות, אין. אי אפשר לקפוץ. יואו, שנייה, נגעתי בזה. יואו, איזה לא כיף זה להיות ברובלוקס בלי לקפוץ. זה נעלם? לא. איזה מזל. יופי, עכשיו בטח זה ייקח עליהם. יואו, איזה קשה זה. מה, אין פה לקפוץ? אז אני סתם פשוט הולך. זה שלב. סיוט. אם על השנייה נפלתי על הלייזר. יש פעמים שאני קורא לזה סתם ככה לייזר טאק. כאילו סתם. לא, נפלתי. אני זוכר אבל את הצהוב. אז כנראה אחרי זה אדום ואז ירוק. או, לא. אני אעשה עוד פעם צהוב. יואו. מה? זה רק מוריד לך. מה? אימא לזה מבוא. מה? לא נגעתי אפילו טיפול. אתם יודעים שאני יכולה לעשות זה דבר. לא משנה. אין לי קפיצה, שכחתי. זה קשה לחיות ברובלוקס בלי קפיצה. או קפיצות יותר טוב. זה נעלם. כן, מלא. חבר'ה, תאמינו לי, קשה לי. מה זה מנגלט שם? זה נעלם. אולי, זה הולך להיות קשה קצת, או שלא. אם אין בזה ממש הרבה. לא, נפלתי, מה? אבל למה? מה זה השלב הזה? זה כאילו אני הייתי אמור ליפול. מה זה מאוד חיים? מה? כי מה היה קפיצה בעולם הזה? איך אבל? זה פשוט בלתי נסבל. זה פשוט. מה? אני זוכר. לא, אבל כל הזמן נוגע בים. מה אני אעשה? זה מקום קצר. עכשיו, ואחד לפני האחרון אני... לא.